שמי אלונה שני נרקיס, אני עובדת במרכז למדעי המוח באוניברסיטה העברית. זו השנה התשיעית שהמרכז מקיים את שיתוף הפעולה עם סינמטק ירושלים במסגרת שבוע המודעות למוח העולמי. שבוע המודעות למוח העולמי נועד להגביר את מודעות הציבור להתפתחות המדעית בחקר המוח ולהבהיר את חשיבות קיומם של מחקרים בתחום. במסגרת השבוע ניתנות פה הרצאות מדי ערב מפי מדעני המרכז ומדענים נוספים באוניברסיטה ומוקרנים סרטים שמתאימים לנושאי ההרצאות. בכל ערב לפני ההרצאות מתקיימות הרצאות של מדענים צעירים ברחבי הסינמטק. מחר תהיה הזדמנות אחרונה למי שלא שמע היום לשמוע את אותן הרצאות. ובנוסף אנחנו מזמינים אתכם להסתכל על התערוכה תצריבים מן המוח שמוצגת פה במסדרון מחוץ לאולם. ונוצרה בעקבות מפגש בין חוקרי המוח של המרכז לבין אמנים בסדנת התחרית בקיבוץ קברי. לפני שאציג את המרצה לערב, אני מבקשת להודות לצוות הסינמטק ולצוות מרכז אדמונד ולילי ספרה למדעי המוח על שיתוף הפעולה במימוש אירועי השבוע. במהלך השבוע מופיעים על הבמה הזו מרצים שונים, והיום תרצה בפנינו דוקטור שיר אציל, חוקרת במחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטה העברית. שיר נשואה, אם לשלושה, ועוסקת במחקרה במנגנוני המוח וההתנהגות שעומדים בבסיס קשרים קרובים בין בני אדם, היקשרות, קרבה ואהבה. כפי שאתם רואים, אני הבאתי איתי היום אביזר מיוחד שקשור לנושא ההרצאה, ובקרוב תשמעו על זה. שיר, בבקשה. תודה רבה לאלונה, ואני גם רוצה להודות למרכז שארגן את האירוע הזה וככה מאפשר לנו להתאסף ולחשוב ביחד קצת על התנהגות אנושית מורכבת וקצת על הבסיס המוחי שעומד בבסיסה. כפי שאלונה אמרה לי, קוראים שיר, אני חוקרת מוח והתנהגות במחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטה העברית. ובואו נתחיל. אני רוצה להתחיל היום את ההרצאה בשאלה. מה עושה אותנו חיות חברתיות? בני אדם הם חיות סופר חברתיות. אנחנו יוצרים קשרים קרובים, גם עם אנשים שקרובים לנו וגם קשרים קהילתיים. אנחנו מגדלים את הצאצאים שלנו באופן מאוד מאוד צמוד ולפרקי זמן ארוכים. אנחנו יוצרים קשרים מונוגמיים, לפחות חלקנו. אנחנו סובלים וחולים כשמישהו קרוב לנו נלקח מאיתנו. ביחס לחיות אחרות, אנחנו באמת במדדים האלה נחשבים למאוד מאוד חברתיים. ואני רוצה להציע לכם שהסיבה לכך קשורה בתכונה אבולוציונית אחת, פשוטה יחסית, אבל מאוד מאוד חשובה, והיא שאנחנו לא יכולים לשרוד בלי נוכחותם של בני אדם נוספים. הביולוגיה שלנו ממש בנויה כך שאנחנו מתפקדים טוב יותר כשיש בני אדם נוספים בסביבה שלנו. ואכן, תלות הישרדותית באנשים אחרים או בחיות אחרות מבני אותו המין, היא תכונה שנכונה לגבי כל הגורים בקרב מינים חברתיים. ילודים נולדים לחלוטין חסרי אונים בביסות התהליכים הפיזיולוגיים הבסיסיים ביותר שלהם, וזה כולל את משק האנרגיה, את הטמפרטורה, את המערכת החיסונית, מחזורי השינה וכו'. כך שמבחינה אבולוציונית אפשר לחשוב על חברתיות כתוצאה של תלות פיזיולוגית. ואיך התלות הזאת בעצם מכוונת אותנו או הופכת אותנו להיות חברתיים? תחשבו על תינוק רך, תינוק שרק נולד, הוא לא יודע לעשות בעצם שום דבר בעצמו, הוא לא יודע לווסת את מערכות הגוף שלו לבד. בכל פעם שהוא חווה איזשהו צורך פיזיולוגי, כמו רעב, כמו קור, כמו כאב, כל מה שהוא צריך זה לסמן את הסטייה הזאת אל העולם, ובכך הוא מעלה את הסיכויים שמישהו בסביבה שלו יטפל בסטייה הזאת עבורו. אז בעצם בני אדם לומדים לקשר מידע חיצוני, חברתי, למשל על אימא, איך אימא נראית, איך אימא מרגישה, איך אימא מריחה, והם מקשרים את המידע הזה למידע פנימי מהגוף שלהם, על תהליכי ויסות ביולוגי שהם גם, הם טובים, הם חיוביים, הם מבסטים. אז בעצם קורית פה איזשהו צימוד חיובי בין מידע חברתי לתגמול. והדבר הזה יכול לגרום לשני דברים נורא משמעותיים. בהדרגה, בני אדם הופכים לגירויים יותר ויותר מתגמלים ויותר ויותר חשובים, ותינוקות לאט לאט נקשרים למטפלים שלהם. והדבר השני שקורה זה שתינוקות אנושיים, כמו גם גורים של חיות אחרות חברתיות, לומדים לווסת את הביולוגיה שלהם בדרכים חברתיות. ואיך הורים מווסתים את הביולוגיה של התינוקות שלהם?
יש כל מיני אסטרטגיות לויסות חברתי של פיזיולוגיה, ואסטרטגיה אחת מאוד מאוד יעילה היא סינכרון. הדבר הזה בעצם מתחיל בצורה גורפת כמעט בזמן ההיריון, שבעצם יש לנו מצב של גוף בתוך גוף, ויש ביניהם ממשק שמאפשר הסתנכרנות של כל מיני מדדים פיזיולוגיים. למשל, אם האמא תאכל שוקולד, רמות הסוכר בדם גם של התינוק יעלו. אם האמא תקבל חיסון נגד שאלת, אז הנוגדנים בדם האמא יעברו לתינוק וגם התינוק יהיה מחוסן. הדבר הזה, אם האמא למשל תהיה בסטרס והקצב הלב שלה יעלה, ההורמונים ישפיעו גם על התינוק וגם קצב הלב שלו יעלה. אז בעצם יש כאן סינכרון של גוף בתוך גוף שמבסט, גוף גדול מבסט את הביולוגיה של גוף קטן. והדבר הזה באופן מפתיע לא מפסיק באופן חד ערכי מיד עם הלידה, למרות שיש כאן היפרדות. ההורים והאם באופן ספציפי ממשיכים לבסט את הפיזיולוגיה של התינוק בכל מיני דרכים. למשל, אמא מניקה את התינוק לא רק בשביל לבסט את משק האנרגיה שלו, אלא גם היא מסנקרנת את הנוגדנים שיש לה בגוף אליו. הורים, גם אבות וגם אמהות, מסנקרנים את אוכלוסיות החיידקים שיש לנו על הגוף עם אוכלוסיות החיידקים שיש על התינוק, בשביל לאפשר לו הגנה טובה יותר מבחינה חיסונית. הורים משתמשים באסטרטגיות התנהגותיות בשביל להסתנכרן עם התינוק על מנת לבסט את הביולוגיה שלו. למשל, אנחנו משתמשים בקול גבוה בשביל לעורר את התינוק ואת עצמנו, אנחנו משתמשים בקול נמוך בשביל להרגיע את התינוק וכן הלאה. אז בעצם אנחנו יכולים לראות כאן סנאפשוטס כאלה, מקטעים מתוך סרט של אינטראקציה בין אמא לתינוקת. תסתכלו על המימיקה, תסתכלו על הרגש, תסתכלו על המוטוריקה ממש של הפנים. אתם יכולים לראות שבתמונה הראשונה כאן הן ככה מרוכזות ביחד, כאן הן ככה שמחות ביחד, פה מעט מודאגות ושוב שמחות. אפשר ממש לראות שהן עולות ויורדות באופן מסונכרן לאורך כל האינטראקציה. ואכן מחקר רב שנים שנעשה הרבה ממנו במעבדה של פרופסור רות פלדמן, איפה שאני עשיתי את הדוקטורט שלי, מצא שסינכרון הורי תינוק בראשית החיים זה דבר מאוד מאוד קריטי להתפתחות תקינה של ילדים, ותינוקות שקיבלו טיפול מסונכרן בראשית החיים שלהם מראים אחר כך התפתחות טובה יותר, אופטימלית, בכל מיני מדדים כמו יכולות חברתיות, היכולת להיות אמפתי לזולת ואפילו במדדי אינטליגנציה. הגרף הזה ממחיש את ההבדלים ההתנהגותיים בתוך דיאדת אם תינוק, בקשר בין האמא לתינוק, כאשר האמא היא בריאה, לעומת אמהות שסובלות מפסיכופתולוגיה שאחרי לידה, למשל במקרים של דיכאון אחרי לידה או של חרדה אחרי לידה. אפשר לראות כאן בכתום את הדיאדת אם תינוק הבריאה, ואפשר לראות שאמהות בריאות מבלות די הרבה זמן בסינכרון עם התינוק שלהם. לעומת זאת, אמהות שסובלות מפסיכופתולוגיה שאחרי לידה מבלות הרבה פחות זמן בסינכרון. אמהות בדיכאון אחרי לידה ממש מתקשות להסתנכרן עם התינוק שלהם. פסיכופתולוגיה פוגעת לא רק בסינכרון, היא פוגעת גם בכמה האם ממוקדת בתינוק. את זה אפשר לראות כאן, שהאמא בדיכאון אחרי לידה היא ממש בקושי מסתכלת על התינוק שלה בזמן אינטראקציה חופשית ביחס לאמהות האחרות. אבל חמור מכך, התינוק לאמא שהיא נמצאת בדיכאון אחרי לידה ולא מצליחה להסתנכרן איתו באופן מיטבי, למד כבר שהאינטראקציה היא לא מעניקה לו ממש מה שהוא צריך, היא לא מספיק חשובה עבורו, והוא ממש מסתכל פחות על האם מאשר דיאד הבריאה או דיאד הבאה, אם אפילו סובלת מחרדה. אם תחשבו על זה, לא רק תינוקות ואימהות מסתנכרנים, הרי לשם כך התכנסנו, אנחנו באנו לכאן בשביל להסתנכרן היום עם פרדי מרקורי, ולמעשה כבר בגיל די צעיר ילדים לומדים להיות מומחים בסינכרון. בואו נראה ביחד את הסרט הזה ונחשוב מה צריך באמת בשביל להסתנכרן. אנחנו רואים כאן שני ילדים שנראה שבאופן ספונטני יש להם מטרה משל עצמם והיא להסתנכרן. אני יכולה להגיד לכם ששני הילדים האלה מכירים זה את זה טוב, הם אחים. עכשיו תסתכלו על המבט שלהם, הם מסתכלים על הפרטנר, על הגוף של הפרטנר, הם מסתכלים על המבט של הפרטנר, והם ממש מבסטים את הגוף שלהם, את השרירים שלהם, בשביל להתאים את עצמם לבן זוג. עכשיו תסתכלו, כשהם נכנסים לזון, הנה זה קורה, זה ממש נחמד לראות את זה, נכון? זה כיף להם וזה אפילו כיף לנו כצופים. אז אפשר ממש לראות ששני הילדים האלה הם יצורים חברתיים שיודעים להסתנכרן זה עם זה, ואני אומרת את זה בגאווה, כי אלה הילדים שלי שצילמתי בגינה.
אבל אני באמת חושבת שלהסתכל על המנגנונים הביולוגיים והמוחיים שעומדים בבסיס התופעה האנושית, ההתנהגות האנושית הדי מורכבת הזאת, יכולים להיות מאוד אינפורמטיביים בשביל להבין את המערכות שבעצם תומכות בהיותנו יצורים חברתיים. ואיך אנחנו מודדים סינכרון במעבדה באופן מדעי? אנחנו מצלמים אינטראקציות חופשיות בין שני אנשים, במקרה הזה אמא ותינוקת, אבל אפשר לצלם כל שני אנשים. אנחנו לוקחים את הסרטים האלה ומכניסים אותם לתוך מערכת מיוחדת שבה אנחנו יודעים לקדד באופן מאוד מפורט את ההתנהגות שלהם. אנחנו מקדדים את המבט, את המגע, את הווקליזציה, הקולות, את מצב הרוח, ואנחנו עושים את זה בנפרד לאמא ולתינוק. ואחרי הקידוד הראשוני אנחנו יכולים לחשב רגעים שבהם היה סינכרון, שבהם קרו אירועים שקרו ביחד. למשל, כל הרגעים שבהם האמא הסתכלה על התינוק בזמן שהתינוק הסתכל על האמא. כל הרגעים שהאמא חייכה בזמן שהתינוק חייך. וכן הלאה. זה המדד שלנו ההתנהגותי לסינכרון. עכשיו, בנוסף לאנליזה ההתנהגותית הזאת, אנחנו אוספים מדדים מוחיים וביולוגיים שונים. למשל, אנחנו יכולים להסתכל על פעילות המוח, בהדמיית מוח, אנחנו יכולים להסתכל על רמות של הורמונים שונים, ואנחנו יכולים להסתכל גם על הולכה כימית בתוך המוח, ואנחנו יכולים לחבר את השונות הבין-אישית במדדים הביולוגיים לשונות הבין-אישית במדדים ההתנהגותיים, ולנסות לקשר מנגנונים ביולוגיים למנגנונים התנהגותיים בבני אדם, מבלי לעשות מניפולציות שאנחנו קצת מוגבלים בזה במחקר בבני אדם. לפני שאני אראה לכם קצת מהממצאים שלנו, אני רוצה להכיר לכם את השחקנים הראשיים. אני רוצה להכיר לכם שתי מולקולות ושלושה אזורים במוח, זה לא כל כך הרבה, כי הם באמת דווחו במחקר מכל מיני סוגים, במחקר חיות ובמחקר בבני אדם, שהם קשורים לתפקודים חברתיים. אז הראשון שאני רוצה להכיר לכם הוא דופמין. דופמין הוא מוליך עצבי, מה שנקרא נוירוטרנסמיטר, שזה בעצם חלבון, מולקולה, שמופרש מנוירון אחד, ונקלט על ידי נוירון אחר, וזה בעצם הדרך הדומיננטית ביותר שבתאי עצב מתקשרים זה עם זה. אנחנו יודעים על דופמין שהוא קשור, הוא יש לו תפקיד מרכזי בתהליכים של מוטיבציה ותגמול. כל גירוי בעולם שמעורר בנו דחף להתנהג, מעורב בהפרשה של דופמין. וזה כולל אכילה, למשל כשבן אדם מאוד רעב יראה אוכל, הוא יגיב בהפרשת דופמין, בן אדם שבע יפריש פחות דופמין, ואכן דופמין זה אוכל, זה אחד הגירויים בעולם שמעורר בנו הכי הרבה מוטיבציה. הדבר הזה נכון גם לגבי סמים, בן אדם שמכור לסמים ויראה את הסם שלו, יגיב בהפרשת דופמין. אנחנו מגיבים עם דופמין גם לכסף, אבל אנחנו מגיבים עם דופמין גם למישהו שאנחנו אוהבים. זה גם איזשהו גירוי בעולם שמעורר בנו מוטיבציה להתנהג. המולקולה השנייה שאני רוצה לספר לכם עליה היא אוקסיטוצין, בטח שמעתם עליה בעבר. דוברה רבות גם בעיתונות הפופולרית בהקשר של היקשרות, של אהבה ובאופן ספציפי של התנהגות אימהית. אוקסיטוצין משתחרר בכמויות גדולות בגוף, יש לו תפקיד בגוף שהוא משפיע על אזורים מערכות רבות בגוף. לדוגמה, הוא מקווץ את שרירי הרחם בזמן הלידה, הוא אחראי לשחרור חלב בזמן ההנקה, הוא משתחרר בזמן סקס, אפילו בזמן חיבוק או מגע. אבל מה שמעניין עם אוקסיטוצין זה שבמקביל לפעילות שלו בגוף, הוא גם משתחרר במוח ועובד גם במוח בתור נוירוטרנסמיטר. ככה שתחשבו על זה שכשאישה למשל יולדת, אותו החומר שמכין את הגוף שלה ללידת התינוק, גם מכין את המוח שלה בעצם למפגש עם התינוק. לאוקסיטוצין יש גם תפקיד ממש מבסס את מערכות המוח בזמן התנהגות חברתית. אוקיי, עכשיו נעבור רגע למוח. אז עיבוד מוחי שנקשר להתנהגות חברתית באופן כללי, קשור בשלושה אזורי מוח ראשיים. מישהו שמע על האמיגדלה? מה האסוציאציה שיש לכם מהאמיגדלה? פחד, כל הכבוד. במשך שנים, האמיגדלה נחשב כמרכז הפחד. כלומר, כאשר אדם תמים הולך לו ביער ונתקל בנחש, האמיגדלה מיד תגיב ותשלח או תפעיל כל מיני תוכניות כאלה ואחרות שיעזרו לבן אדם להיבהל ולברוח. אבל למעשה שנים של מחקר הוכיחו שהדבר הזה הוא לא נכון. ולמעשה האמיגדלה לא מגיבה רק לגירויים מפחידים, האמיגדלה מגיבה לכל גירוי חשוב בעולם. כל דבר שנותן לנו אינפורמציה, וזה יכול להיות נחש, אבל זה גם יכול להיות תינוק חמוד, האמיגדלה תגיב אליו. מה שאנחנו רואים כאן,
ויש לנו איזשהו פריים. אתם יכולים לראות שבפריים יש פיקסלים אינפורמטיביים יותר ואינפורמטיביים פחות. אנחנו מבינים מה זאת התמונה הזאת בגלל שני השחקנים האלה פה. בזכות שני השחקנים האלה פה אנחנו יכולים להבין שהדבר הזה זה מגרש ושיש פה איזה משחק. אתם יכולים לראות כאן את המפה של החשיבות של הפיקסלים האלה, והאמיגדלה בדיוק מגיבה לזה. כל דבר שחשוב, כל דבר שהוא אינפורמטיבי, יגרום להפעלה של האמיגדלה. נקסט. גרעין האקומבנס, הנוקליוס אקומבנס, אזור נוסף שחשוב להתנהגות חברתית. האקומבנס מעורב בתהליכים שונים שקשורים למוטיבציה, לתגמול, ואפילו יש כאלה שקוראים לו מרכז העונג של המוח. בעצם כל דבר שמעורר בנו מוטיבציה להתנהג, קצת דומה למה שדיברנו קודם על הדופמין, יפעיל את גרעין האקומבנס. כמובן ששוקולד כזה טעים יפעיל את גרעין האקומבנס, אבל גם תינוק חמוד גורם לנו לתחושה של עונג, במיוחד אם אנחנו אוהבים אותו. האזור השלישי שאני רוצה לדבר עליו היום הוא הקורטקס הפריפרונטלי. אני אפשט ואגיד שהתפקיד שלו הוא לעשות אינטגרציה, אינטגרציה חושית ואינטגרציה של מידע מכל מיני אזורים במוח. והוא גם קשור בקוגניציה גבוהה, בזיכרון, ומאוד מאוד פעיל, רואים אותו שוב ושוב אחראי לפעילויות שקשורות בהתנהגויות חברתיות. אוקיי, אז עכשיו בואו נארגן רגע את כל השחקנים האלה שסיפרתי לכם עליהם. אז בעצם יש לנו את האמיגדלה שאחראית על החשיבות, יש לנו את הנוקלוס אקומבנס, את גרעין האקומבנס שקשור בעונג, ויש לנו את הקורטקס הפריפרונטלי. בתוך המסלול הזה, ככל שיש יותר אוקסיטוצין ודופמין מופרשים, כך תהיה יותר התנהגות פרו-חברתית. עכשיו, מה שמסתבר זה שאין אזורים במוח שהם המוח החברתי, אין אזורים במוח שהם באופן סלקטיבי אחראים על גירויים חברתיים, אלא בשביל תפקוד חברתי, שזה פונקציה קוגניטיבית גבוהה מאוד, מה שצריך זה קומבינציה, ארגון של פונקציות בסיסיות יחסית, כמו תשומת לב, כמו עונג וכמו אינטגרציה, שכאשר הם עובדים ביחד בצורה מיטבית, הם תומכים בהתנהגות חברתית בצורה אופטימלית. עכשיו, אחד מכלי המחקר הכי פופולריים שיש לנו למחקר מוח בבני אדם, מתבסס על הדמיה. אנחנו די מוגבלים כשאנחנו חוקרים אנשים, ואחד הדברים שמאפשרים לנו בעצם להסתכל על מוח שלם כמערכת, בזמן שבן אדם ער וחווה איזושהי חוויה, זה הדמיית מוח שנקראת FMRI. אתם בטח מכירים את המושג MRI, שאנחנו חולים והולכים לבית חולים וצריכים להסתכל על המבנה של המוח, אנחנו עוברים סריקת MRI שמסתכלת על המבנה. אבל באמצעות FMRI אנחנו יכולים להבין את התפקוד, את הפונקציה של אזורים שונים במוח, ומה שאפשר למדוד זה כאשר אנחנו מראים לנבדק איזשהו גירוי, למשל תינוק לאימא, אנחנו יכולים לראות איזה אזורים במוח של האימא יגיבו כתגובה לתינוק. בנוסף אנחנו יכולים לראות איזה אזורים במוח עובדים ביחד ופועלים כרשת. זה מאוד נחמד וזה מאוד אינפורמטיבי לגבי לפחות המפה הטופולוגית של איפה. מה שזה לא נותן לנו זה שום מידע לגבי ההולכה הכימית, שהיא חלק חשוב מאוד בפעילות המוח. ובשביל זה יש לנו סוג אחר של הדמיה שנקרא PET, שבאמצעותו אנחנו יכולים למדוד ממש הפרשה של דופמין באזורים שונים במוח. אם אתם זוכרים, סיפרתי לכם שדופמין מופרש מנוירון אחד ונקלט על ידי נוירון שני, אנחנו ממש יודעים למדוד באופן מולקולרי את ההולכה הדופמינרגית הזאת באמצעות הדמיית PET. אנחנו יכולים לראות כאן דוגמה להדמיית PET שנתנו לנבדקים סוכר וקוקאין, ואפשר לראות באזור העונג, באזור התגמול, הפרשה דופמינרגית, סיגנל דופמינרגי שחזק, שעולה בתגובה לסוכר ולסמים. אז הנה המערך המחקר שלנו, זה ממש חדר הבקרה של ניסוי שעשינו. במקרה הזה היה לנו הזדמנות לעבוד עם סורק מוח מאוד מיוחד שיודע לעשות הדמיית FMRI והדמיית PET בבת אחת. אתם יכולים לראות שכאן יש סורק FMRI שעוקב אחרי פעילות המוח, סורק PET שעוקב אחרי הפרשה של דופמין במוח, וכל זה בזמן שבפנים שוכבת אימא, וצופה בסרט של התינוק שלה. עכשיו, תדמיינו לכם, אמא מגיעה לבית חולים, נכנסת לסורק, זה מאוד קלסטרופובי, זה קר, אסור לה לזוז, זה לא מאוד נעים. ופתאום היא רואה סרט של התינוק הקטן שלה, עם סאונד והכל, ובאמת, המטרה שלנו הייתה לעורר באימהות האלה את התחושה הזאת, שיש לאימהות כשהן רואות את התינוקות שלהן, ולהתבונן במוח בזמן הזה. בנוסף,
לקחנו את כל הסרטים של האינטראקציות שצילמנו של האימהות, וחילקנו את האימהות לפי מידת הסינכרון שלהם עם התינוק. ומה שגילינו זה שככל שאימא מראה רשת חזקה יותר, ככל שהאזורים האלה במוח שלה עובדים בצורה מסונקרנת יותר, מסתנקרנים אחד לשני טוב יותר, ככה אימא מראה סינכרון טוב יותר מבחינת ההתנהגות שלה אל התינוק שלה. אז בעצם סינכרון התנהגותי קשור באינטגרציה מוחית בין תהליכי תשומת לב, עונג וקוגניציה גבוהה. בניסוי הזה התבוננו ספציפית בגרעין האקומבנס שהוא מרכז העונג במוח. כאשר אמהות מתבוננות בתינוק שלהם, האזור הזה מופעל. יותר מזה, חילקנו את האמהות במדגם שלנו לפי מידת הסינכרון שלהם. אתם יכולים לראות את זה כאן בציר ה-X, בצהוב אמהות יותר מסונכרנות ובאדום אמהות פחות מסונכרנות, ואתם יכולים לראות שאמהות יותר מסונכרנות מפעילות את גרעין האקומבנס בצורה חזקה יותר ביחס לאמהות פחות מסונכרנות. כאן הסתכלנו ממש על הפרשת הדופמין באזור האקומבנס, וגילינו שאותם אמהות לא רק מראות תגובה חזקה יותר של האקומבנס, אלא הן גם ממש מפרישות יותר דופמין בתגובה לתינוק שלהם, כך שיש לנו גם איזושהי עדות מולקולרית שתגובה דופמינרגית באזור העונג במוח קשורה בסינכרון בבני אדם. כשמדדנו את רמות האוקסיטוצין בדם של האמהות האלה, גילינו שככל שיש רמות גבוהות יותר של אוקסיטוצין בדם, כאן על ציר ה-X, כך התגובה המוחית של האמא לתינוק באזורים של התגמול, של העונג ושל תשומת הלב, תהיה חזקה יותר. זה בעצם אומר שאוקסיטוצין מהווה איזשהו וסט, איזשהו רגולטור של תגובת התגמול והערנות לגירויים חברתיים. אז בעצם לאורך השנים מצאנו עדויות למעורבות המערכת המוחית הזאת בתהליכי היקשרות בכלל וסינכרון בפרט, וגם מצאנו שזה מיטיב עם התינוק, שזה דבר חשוב. אבל כאשר תינוקות מסתנקרנים עם ההורים שלהם שוב ושוב, מה שבעצם קורה זה שהם לומדים להסתנקרן בעצמם, הם לומדים את זה ככלי מאוד מאוד חשוב, הם מפנימים את ההתנהגות המתגמלת הזאת. אבל לא רק הלמידה ההתנהגותית מתרחשת, בעצם בראשית החיים המוח מתפתח. יש שינויים מאוד מאוד גדולים בתפקוד ובאנטומיה של המוח, בתקופה הזאת של החיים. וכשאנחנו מסתכלים על מוח של ילודים, של תינוקות שרק נולדו, אנחנו לא רואים את התשתית המוחית הזאת שקשורה בחברתיות, שקשורה בסינכרון. ובעצם לוקח לה שנים להתפתח. האמת שהדיספלי הסופי מגיע בערך בגיל 25. לוקח לנו המון זמן לפתח את התשתית המוחית הזאת. ומה שאנחנו חושבים, זה עדיין היפותזה, ואנחנו עובדים לחקור אותה, שההתפתחות המוחית של התינוקות האלה, בנוסף ללמידה שלהם מבחינה התנהגותית, קשורה ומתווכת באמצעות הניסיון החוזר והנשנה שלהם בחוויה של סינכרון, שהיא מתגמלת ומפעילה עבורם איזושהי תגובה מוחית מתגמלת של עונג. ואכן, לאורך החיים, לסינכרון יש תפקידים רבים שהתינוקות האלה לומדים ואחר כך משתמשים בהם, רובם מסייעים לנו בתקשורת. למשל, סינכרון היא אסטרטגיה מאוד מאוד טובה להבין את האחר, מה שאנחנו קוראים לו אמפתיה, בואו נראה. כשתינוק א' עושה בדיוק מה שתינוק ד' עושה, זה עוזר לו באופן ממש גופני, באופן פנימי, להבין את אח שלו, הוא בדיוק מבין מה הוא מרגיש. וזאת אסטרטגיה חברתית די נפוצה, שבאמצעות הפנמה גופנית של תהליכים או חיקוי, אנחנו בעצם זה עוזר לנו להבין את האחר. ואם אנחנו עוסקים בסינכרון כאסטרטגיה חברתית בבני אדם שלמדנו בינקות ואנחנו אחר כך משתמשים בבגרות, מעניין לחשוב על איך אנחנו אחר כך מכילים את הלמידה הזאת בתוך היקשרות רומנטית. וזה מחקר מאוניברסיטת בר אילן שבדק את התפקיד של סינכרון בתוך היקשרות רומנטית. המחקר הזה מראה קודם כל שלזוגות מאוהבים כאן יש רמות אוקסיטוצין גבוהות יותר בפלזמה מאשר לרווקים. מה שעוד המחקר מראה זה שככל שרמת הסינכרון בין בני הזוג עולה, כך בני הזוג יהיה להם רמות גבוהות יותר של אוקסיטוצין,
והדבר הכי סקסי שיצא מהמחקר הזה, זה שהם הצליחו לנבא מי יישאר ביחד על בסיס המדידה של אוקסיטוצין בתחילת הקשר. אנשים שהיה להם רמות גבוהות של אוקסיטוצין בתחילת הקשר, היה להם סיכויים טובים יותר להישאר ביחד כעבור חצי שנה. זה ניסוי מאוד מאוד יפה מאוניברסיטת חיפה על סינקרון, שבדק את התפקיד של סינקרון וקרבה גופנית בין בני זוג בזמן חוויה של כאב. מה שקורה פה, יש כאן זוג אוהבים. פה למשל האישה מחוברת למכשיר שגורם לה לכאב. ובצד השני יושב בן הזוג שלה ומחזיק לה את היד. מחזיק או לא מחזיק קבוצת הביקורת. האישה שמקבלת את הכאב, זה גם יכול להיות גבר, אני רק אומרת לדוגמה, אחרי שנותנים לה את הכאב, היא מדרגת את עוצמת הכאב. מה שהמחקר הזה מראה, פה אנחנו יכולים לראות בקווים כתומים את הסינקרון המוחי בין גבר לאישה. סליחה, שכחתי להגיד לכם שכל הזמן הם מחוברים למכשיר שעושה להם הדמיית מוח, פה זה בשיטה אחרת, בשיטה שנקראת EEG. זאת אומרת, כל הזמן בוחנים את פעילות המוח שלהם ומודדים את הסינקרון המוחי ביניהם. אז אפשר לראות כאן שבזמן שהאישה מקבלת כאב ובן הזוג שלה יושב לידה אבל לא נותן ליד, זו מידת הסינקרון. כל קו כתום כזה מראה על איזשהו סינקרון במוח. לעומת זאת, כאשר בן הזוג כן נותן לה את היד, תראו כמה זה מעלה את הסינקרון ביניהם בתוך המוח. מעבר לכך, ויפה מזאת, כאשר בן הזוג נתן את היד, זה שיקח את הכאב. זאת אומרת, ככל שהיה מגע אוהב, בעצם משכך כאב, והשיקוך כאב הזה תלוי בסינקרון המוחי ביניהם. והדבר הזה מביא אותי למחשבה הזאת, שנשיקה אוהבת של אימא או של כל אחד על מכה, זה בעצם רעיון שהוא לא לגמרי מופרך מבחינה מדעית. מה שאנחנו רואים כאן, זה לגמרי קונטקסט אחר שמראה את הקשר של סינקרון והחשיבות שלו בקונטקסט אחר לגמרי. אנחנו רואים כאן בעצם איזושהי תוכנה שמחשבת סינקרון גופני בתנועות גוף בין מטפל למטופל בפסיכותרפיה. הסרט מראה משמאל את התרפיסטית, מימין את המטופל, והמחקר הזה מראה שבפגישות שבהם היה יותר סינקרון גופני, הם הוגדרו כיעילות יותר על ידי המטופלים, וגם היו קשורות באופן מובהק לירידה טובה יותר בהופעת הסימפטומים. אז בעצם לא רק מגע אוהב מסנקרן מוחות, ואיך אפשר לדבר על סינקרון בלי לדבר על מוזיקה, שהרי מוזיקה, מה מוזיקה עושה לנו? בדיוק כמו אנשים קרובים, מוזיקה משפיעה לנו על הגוף, היא יכולה לעורר אותנו, היא יכולה להרגיע אותנו. סינקרון היא תופעה מאוד מרכזית במוזיקה, וכאשר בני אדם מנגנים ביחד, המוח שלהם מסתנקרן, כמו שהמחקר הזה הראה. אבל לא רק המוח מסתנקרן, גם מערכות הגוף מסתנקרנות באמצעות מוזיקה שמהווה איזשהו מטרונום חיצוני שבעצם מסנקרן בני אדם. בגלל שלמדנו בינקות שסינקרון זאת אסטרטגיה חיצונית לויסות ביולוגי, ובגלל שהויסות הביולוגי הזה מפעיל אצלנו איזושהי מערכת מוחית שקשורה בעונג ובתגמול, אז בעצם אנחנו נמשכים לכל גירוי חיצוני שמשפיע ומארגן לנו את הפיזיולוגיה, בגלל שכמו גירוי חברתי הוא מפעיל לנו את מרכז התגמול, זה מביא אותי לרעיון המנצח, אנחנו אוהבים שמישהו מנצח לנו על הביולוגיה, זה גורם לנו לתחושה טובה. ואכן המחקר הזה מראה שכאשר אנחנו מאזינים למוזיקה שאנחנו אוהבים, תגובת המוח דומה לתגובת המוח לאדם שאנחנו אוהבים. כלומר, יש הפרשה של דופמין בגרעין האקומבנס, בדיוק כמו שאימא מגיבה לתינוק. ואכן, סינקרון זה מתגמל, זה גורם לנו לעונג, ובתרבות שלנו אנחנו צרכנים מסורים של סינקרון. אנחנו אוהבים לראות סינקרון על הבמה בקונצרט, בהופעת מחול, אנחנו אוהבים לראות סינקרון בספורט, שגם בספורט סינקרון היא אסטרטגיה מאוד יעילה לשיתוף פעולה קבוצתי, לסינרגיה קבוצתית. אנחנו אוהבים סינקרון במפגני כוח מהסוג הזה, ובמפגני כוח מהסוג הזה. ומה בעצם קושר בין כל החוויות האלה? מה הקשר בין חיבוק של אבא, בין אהבה סוערת ורומנטית, הנקה, בין סינקרון של אנשים שבאופן ספונטני מסתנקרנים ברחוב, קהל שבוכה כפיים ביחד בתיאטרון, ואיזה סבתא שעפה על עצמה עם איזה שיר מגניב באוזניות.
אני חושבת שאפשר להגיד שמה שמקשר אולי בין כל החוויות האנושיות, כל ההתנהגות האנושית הזאת, זאת המערכת המוחית הזאת. בגלל שסינכרון חיוני להישרדות בראשית החיים ומפעיל לנו את מערכת התגמול, בגלל שיש שם העניין של חיים או מוות, כי בראשית החיים אנחנו תלויים במטפלים שלנו שיסתנגרנו איתנו, בעצם כל גירוי סינכרוני יש לו כוח מארגן על הפיזיולוגיה שלנו, ממש משפיע לנו על הביולוגיה. אז בעצם אנחנו לומדים להסתנקרן עם אנשים אחרים בשביל לווסת את עצמנו, וגם בשביל להשפיע על הפיזיולוגיה של אחרים. אנחנו מאוד מאוד מומחים בלהשפיע על פיזיולוגיה של אחרים בדיוק דרך אותם מנגנונים. ואת כל זה אנחנו עושים בשביל להיות קרובים, בשביל לאהוב, ובתור מין חברתי אנחנו באמת תלויים בזה, החיים שלנו תלויים בזה. אז זהו, אני רוצה להודות לכם, לאחל לכם סינכרון נעים ולהזמין אתכם לשיר עם הסרט שתכף יתחיל פה.